הבאים לחלק השני בסדרה בינה ברגע. בסרטון הקודם בנינו אפליקציה לתרגול לוח הכפל בג'מיני, אבל כמו שאנחנו כבר יודעים, בחשבון הארגוני לא ניתן לשלוח קישור ישיר לתלמידים. היום נראה איך עוקפים את המגבלה הזו בקלות ומטמיעים את האפליקציה בתוך אתר גוגל סייטס. נחזור לקנבס שלנו בג'מיני, מעל האפליקציה שנוצרה תמצאו את כפתור הקוד. לחיצה עליו תפתח חלון עם קוד ההטמעה, שנקרא גם HTML. זה בעצם הקוד שמפעיל את הכל. פשוט תלחצו על העתק קוד בפינה, וזהו, הקוד שמור אצלכם. עכשיו בואו ניכנס לגוגל סייטס. בדף הבית של גוגל נלחץ על תפריט 9 נקודות בפינה ונחפש את האייקון של סייטס. אם אתם לא מוצאים אותו, פשוט תכתזו בשורת הכתובת sites.google.com. כאן תוכלו לבחור אתר קיים שיש לכם, או לפתוח אתר חדש בלחיצה על הפלוס הצבעוני. בתוך האתר שלכם נסתכל על התפריט בצד ונלחץ על הוספה. מבין האופציות נבחר בכפתור ההטמעה. ייפתח לכם חלון קטן. תעברו לחלק של הטמעת קוד. במקום הריק נדביק את הקוד שהעתקנו קודם מג'מיני. נלחץ על הבא, נראה תצוגה של האפליקציה ונאשר בלחיצה על הוספה. תראו איך האפליקציה שלכם מופיעה בתוך האתר. כאן חשוב להתאים את הגודל. תמתחו את הפינות כדי שכל המשחק יהיה ברור לתלמידים. כשהכל נראה טוב, נלחץ על כפתור הפרסום למעלה. זהו זה, האפליקציה באוויר, וכל תלמיד שייכנס לאתר יוכל לשחק בה באופן מלא. הטמעת קוד היא הדרך הכי פשוטה לשתף כלים שבניתם בעצמכם. נסו להטמיע את האפליקציה שלכם ותראו איך הלמידה הופכת לחווייתית הרבה יותר. שיהיה בהצלחה ונתראה בסרטון הבא.